Sen nasıl? Daha önce. Baba. בסך הכל אם אנחנו מסכנים את הטיול הזה, נחלק אותו לשלושה פרמטרים, החווייתי, הגסטרונומי, והניווטי. בכל שלושת הפרמטרים הטיול הזה היה חרא. בואו נופל עם הדברים הטובים. חווייתי, אבנים, סלעים, עצים וחוצים. מים? קצת מים, שיעבור אחד גדול. אוקיי. אוכל. מקום אחד היה טיפה טוב, תקעו לנו מחיר מהתחת. מקום אחד באוכל היה טרה, בקיצור, לא זה. אולי השווארמה תשפר טיפה. ניווטים. פה אנחנו מגיעים לערך הוואב, הכי כואב בכל הזה. לא רק שהקדשנו המון אמצעים לזה. אוטו חדש, נהג מיומס, שלושה GPS, שתי מפות 50 על זה ועל זה ועל זה של אורי גביר. ועוד אמצעים שאי אפשר להרחיב. רגע, ספר דרך, שני בוגרי יחידות טובות. ועוד כל מיני אמצעים שאי אפשר להרחיב עליהם את הדיבור. בקיצור, כמו שאמרתי, משם, ולא הגענו בדיוק למקומות. איפה שזה היה בעיר להם, נסענו, איפה שטיפה היה קצת מסובך בניבוד, עשו את התנועה הזאת. מה זה התנועה הזאת קוראים? הרימו ידיים, ואין שום וואלה. אבל אני מקווה שבטיול הבא זה שכל ה... שאנחנו נשפר את הטיול בכל הפרמטרים, מה שאני מבטיח לכם, מי שיהיה אחראי בפעם הבאה זה יהיה קופמן. בכל, גם נבוא. בכל, הכל, הכל, זה קטן עליו. רגע, אתה צריך להגיד כמה מילים גם כן. מה עוד? היה או יש עוד צד? לא. יש מישהו שאלות, הערות, צח, רוצה להגיד משהו? מקובל עליך מה שאמרתי? מה לא עוד פיתה? כן. מה עם המשמעת? שאלה. מה עם המשמעת? למה שירדנו מהעובד? למה שירדנו? מה קורה?